אהלן, שמי ערן. נעמה וענת ביקשו שאני אגיד כמה מילים על המטרות של הארגון בשנה שעברה. אז האמת שמבחינתי המטרות של הארגון לא מאוד השתנו בארבע שנים האחרונות, וגם אני אעיז אפילו להגיד שאני לא חושב שגם בשנים הבאות הם מאוד השתנו. מה שכן השתנה זה הביטוי שלהם, או המטרות הקטנות של שנת פעילות ספציפית. כמה דברים גדולים שקרו שנה שעברה גרמו לנו לבחור מטרות ספציפיות לאותה השנה. הבחירות לאיגוד למשל זה אחד מהם. הבחירות לאיגוד העובדים הסוציאליים זה אירוע מאוד גדול שקרה שנה שעברה. ידענו שהוא עומד לקרות ומצאנו, אנחנו מבחינתנו הוא חלק מהמטרות של הארגון, כלומר איגוד העובדים הסוציאליים הוא משהו שהארגון בחר להתעסק איתו כבר די הרבה שנים, הוא מתחבר למטרות הגדולות. והמטרה הספציפית לשנה, או היעד, אם תרצו, היה לחשוב מה המקום שאנחנו רוצים לקחת מול הבחירות לאיגוד, איזה תפקיד אנחנו רוצים לשחק, איך היינו רוצים להשפיע על הבחירות לאיגוד. וזאת באמת הייתה מטרה שנבחרה לאור משהו שקרה באותה שנה. עוד דבר שעיצב את המטרות היה הקמפיין של ההחזרי נסיעות. גם אם בסוף השנה הוא היה נראה אחרת, בתחילת השנה, לאור שנת פעילות קודמת ולאור עבודה שעשינו בקיץ, היה לנו מאוד ברור שההתעסקות בהחזרי נסיעות הוא משהו שהוא קריטי מבחינתנו בשביל לעצב את הדרך שבה סטודנטים מוכשרים למקצוע ואת התנאים שבהם סטודנטים עוברים את ההכשרה. לאור הפעילות המאוד גדולה שעשינו שנה קודמת, היה לנו מאוד ברור שאנחנו צריכים לעלות מדרגה בהתעסקות שלנו במטרה הזאת, לחבר כמה שיותר גרעינים לזה, לחזק את הקשר עם הראשי מחלקות בנושא הזה וכדומה. מטרה נוספת שלא נבחרה בתחילת השנה, אבל ככה תוך כדי השנה, לאור עניין של פעילים די התעצבה, היה התעסקות בתקציב. היה לנו ברור, היינו שותפים ופעילים כבר עוד קודם בכל מיני פורומים שמתעסקים בתקציב החברתי, כל מיני קואליציות ארגונים ששתיל ארגנו, ומתוך השנה ומתוך עניין של פעילים מהשטח שהתקציב עניין אותם לראות איך עושים שינוי, גם מתערבת ומצליחה להשפיע על איך שהתקציב נוצר ועל השיח הציבורי סביב התקציב. אז בחרנו לשלב את זה בתוך המטרות שלנו, או שזה יהיה ביטוי לאחת המטרות הקיימות שלנו, ובעצם להיות פעילים גם בזירה הזאת. זה בעצם 3 דוגמאות קטנות למטרות של שנת פעילות ספציפית, ואיך הן קשורות למטרות הגדולות יותר של הארגון. מצד שני, יש מטרות שפחות, הביטוי שלהן די דומה, כלומר, כל שנת פעילות מחדש אנחנו מתעסקים בלחדש פעילות בגרעינים. יש גרעינים שהפעילים שלהם בשנה ג' של שנה קודמת מסיימים, ולא באמת היה שם הצלחה ליצור המשכיות בפעילות עם השנים שמתחת. וזה משהו שחוזר על עצמו, אבל גם כאן הגרעינים שאליהם אנחנו ניגשים, והדרך שאנחנו עושים את זה, הכוחות שיש לנו שפועלים בשטח, זה משתנה משנה לשנה. זהו, אז זה ככה היו כמה מילים על מטרות הארגון עושים שינוי. בהצלחה.